אחר צהריים טובים לכולם, גם באולם וגם בזום ובפייסבוק. אנחנו מחדשים את מסורת ההתכנסות שלנו למפגש לציון יום הזיכרון, וכמדי שנה פתחנו עם נגינת המפוחית של חיה גינת. זו השנה ה-20 שאנחנו מתכנסים כאן בבית הפלמ"ח, רגע לפני צאת יום הזיכרון, להזכיר ולספר. ונמצאים כאן נציגי המשפחת הפלמ"ח כולה, חברי הפלמ"ח שהבית הזה כל כך חסר אתכם בשנה האחרונה. דור ההמשך, צוות בית הפלמ"ח לדורותיו, חברי תנועת המחנות העולים, שוחרי הפלמ"ח. זה מפגש אינטימי ולא מעונב, וכתמיד נשמע סיפורי חברים על רעים שנפלו. נשיר יחד עם חניכי שנת השירות של התנועה, והפעם גם עם נציגי הלהקות הצבאיות, שהשנה לקחו על עצמם לשאת את זיכרון הפלמ"ח והפכו את הבית הזה לביתם. וכרגיל, זה יהיה מעט ארוך מדי, ואנחנו ננצור כל רגע. השנה הפלמ"ח הגיע לגבורות ומציין 80 שנה להיווסדו, וגם המפגש הזה מוקדש לציון הדרך. אני מזמינה את יושב ראש עמותת דור הפלמ"ח, האלוף במילואים, שייקה גביש, לשאת דברים. הוא כבר מזמן לא עלה לפודיום הזה. ערב טוב, אנחנו כרגיל, אבל הפעם יותר בהרחבה. זה גם ערב זיכרון לחללי הפלמ"ח, 1,200 חללים, המספר הגבוה ביותר בין הלוחמים או חטיבות הלוחמות מלחמת העצמאות. ערב מוקדש ליום עצמאות, יום עצמאות ה-73, וכמובן שנת ה-80 של הפלמ"ח. היצירה הזו שנקראת פלמ"ח היא כבר היום פחות או יותר נחלת ציבור רחב מאוד. אבל השאלה היא לא רק האם היא נחלת הציבור הרחב, אלא איך גם משמרים את המורשת הזו ואיך מבטיחים שגם הדורות הצעירים הבאים ילמדו, ידעו וישתמשו פה ושם, או יעזרו במורשת הזו. זו יצירת מופת, פלמ"ח. משהו מיוחד במינו, בהתנדבות, מקיים את עצמו בעבודה ואימונים, עומד לרשות המוסדות ממושמע. יש בו הרגשת מילוי משימות ממדרגה ראשונה של המדינה או של המדינה בדרך, של דייקות במשימה, של חברות, של הרגישת הביחד של כולם. יש בזה מה ללמד את הדורות הצעירים ואת הציבור הישראלי בעתיד. זה מוטל עלינו. נעשה את מיטב יכולתנו בשנת ה-80, ואני מוכרח לומר שלאט לאט, לאט לאט, המודעות הזו, מהו הפלמ"ח ומה הוא עשה, מתחילה להיות מקובלת ומוזכרת ומעניינת את הדור הצעיר. אני גם שמח שאנחנו עוברים את תקופת הקורונה ובית הפלמ"ח התחיל לפעול באופן מלא. הבית הזה, אם ימשיך להעביר 100,000 איש לשנה, תלמידים, חיילים, תיירים, ציבור אחר, אז אנחנו נתרום תרומה ענקית ללימוד הציבור הישראלי או לידיעת הציבור הישראלי, מה זה היה ומה הייתה חשיבותו של הפלמ"ח. ובואו לא נשכח. התרומה של הפלמ"ח למדינת ישראל הייתה עצומה, והפלמ"ח היה הכוח המיידי הצבאי שעמד לרשות היישוב היהודי, לפחות בתקופה הראשונה, ואחר כך שלוש חתימות פלוס טייסים ופלים ומסתערבים ומי לא,
אפשר היה להסתייע בכוח הזה במשימות רבות מאוד, גם כנגד המתוקפים והפולשים, וגם כנגד המשטר או המנדט הבריטי, שניסה להטיל פה את הספר הלבן וכו'. זו הייתה משימתו של הפלמ"ח. קושיים לא מעטים, אבל הדברים האלה בוצעו על ידי הפלמ"ח מתוך ידיעה שאין אחרים, מתוך ידיעה שאנחנו אלה היחידים שיכולים לתת את ההגנה ואת השמירה ואת ההבטחה לקיומה וקידומה של המדינה. ולא התגייסנו כדי להקריב את עצמנו, התגייסנו כדי למלא את המשימות הלאומיות ממדרגה ראשונה. ואולי זה הלקח החשוב ביותר. רוצה לצטט שני דברים אישיים. לחמתי בגדוד הראשון בצפון במלכיה, ואתה זוכר, ויצאנו לקרב. ואז הייתה הוראת ממשלה במרכז, שבנים יחידים לא משרתים בקרב, בן יחיד למשפחה משוחרר, או יש למנוע ממנו השתתפות בקרב. היה אחד הלוחמים שלנו, קנובל, שקראתי לו. אמרתי לו, אתה לא יוצא לקרב, אתה בן יחיד. הוא שמע. אבל התגנב אחר כך לשורות הצועדים למלכיה, ונפל בקרב. ואולי, כיוון, אני אינני מתייחס לנושא המשפחה, איך היא קיבלה את זה, היא קיבלה את זה קשה מאוד, אבל זו דוגמה מה משמעותה של החברות, של היותך חלק מגוף, שאתה יודע שאתה נלחם יחד עם קבוצה שלמה, ואתה עושה את הדברים החשובים למדינה, למרות הפקודות כפי שהיו. עוד דוגמה אחרת שהייתה לי אז בזיכרון, היה חבר טוב שלי, צבי זיבל, הוא נפל בקרב, הוא היה טייס, הוא נפל, הותקף על ידי מטוס מצרי, אבל לפני זה עם פייפר הוא נחת בבן שמן, והוא הביא אספקה, הוא גם צריך היה לפנות משם דברים שונים, אני חושב שגם נפגע מכלשהו. הוא נחת בשדה של בן שמן, שדה, מעובד. כדי להמריא, הוא לקח טרקטור מהמשק, יצא לכיוון המטוס שלו, שם אותו בחסימה מול אלה שתוקפים את בן שמן, והוסיף שקי חול, והמריא בשלום, ויצא משם. הוא הבין שלא רק הוא חשוב, אלא גם המטוס חשוב, בכל מקרה, הוא עשה את זה. אז כל אחד ודאי התרשמויות שלו וחברים שלו ויודע מה לספר, אז סיפור קטן זה שרציתי לספר. אני חושב שהכנס הזה וכנסים אחרים שנערכים עכשיו בכל שנת ה-80, ויש תוכנית רחבה מאוד לפעול במשך כל השנה, אנחנו עושים, ממלאים מצווה מאוד חשובה, שציבור הישראלי יהיה מודע ויעריך את היכולת ואת הביצועים של הפלמ"ח ואת היכולת להסתייע בניסיון הזה. תודה רבה. אני מזמינה את ניר חג'אג', שהוא רכז שכבת יהב, שכבת הקומונרים של תנועת המחנות העולים, לשאת את דבר התנועה. ניר, בבקשה. פלמחניקים יקרים ויקרות, אנשי הבית, חברות תנועה, שותפים, אורחים, חברות שכבת יהב, שכבת הקומונרים של המחנות העולים, זוהי השנה ה-19 בה מתקיים הטקס והמפגש הזה כאן, בשותפות שבין המחנות העולים לבין בית הפלמ"ח. נקודת ציון משמעותית בחיבור עמוק השורשים
שבין המחנות העולים לפלמ"ח. הפלמ"ח מציין השנה 80 שנה להקמתו, והמחנות העולים מציינת 95 שנים להקמתה. השותפות בין השתיים החלה עוד מימי ראשיתן, ולשמחתנו נמשכת עד היום, גם ברגע הזה כאן, בו אנו מתכנסים יחד באופן פיזי לשמחתנו הרבה, ברגע המעבר שבין יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל לבין יום העצמאות ה-73 של מדינת ישראל. עדות לחיבור הראשוני בין המחנות העולים לבין הפלמ"ח ניתן לראות כבר באוקטובר 1942. אז החליטה התנועה הצעירה לשלוח לפלמ"ח את כל בוגרי הכשרותיה, על אף שמדובר היה בנוער לומד שאינה חלה עליו חובת הגיוס לכוח המגן העברי. בשנת 1943 החליטו אף תלמידים בני 17, חניכי המחנות העולים, לוותר על זכותם שלא להתגייס בתור נוער לומד, וכתבו מכתב הקורא גם לאחרים בני גילם לפעול כמוהם. בין היתר כתבו את הדברים הבאים. קבוצת תלמידים של המחלקות השמיניות, קמנו והפסקנו את הלימודים, ויתרנו על תעודת בגרות ויצאנו להתגייסות. מצפוננו והכרתנו לא נתנו לנו יותר לחכות ולדחות את התגייסותנו. יש בידינו לעזור במלאכת ההגנה ובמלאכת ההצלה. בכל כוחנו עלינו לתבוע מהמוסדות לבטל את ההסדר המיוחד לנוער הלומד ולגייס מאות ואלפים של נוער לומד ועובד למלחמות העם. חדורי הכרה זאת הלכנו למשק אשדות יעקב כדי להתרכז יחד ולהתגייס בצוותה לתפקידי התגוננות. הננו עובדים במשק החקלאי, במלאכה ובחרושת. הננו מאמנים את עצמנו, והננו עומדים בימים אלה להתגייס גיוס מלא לשירותי הביטחון. הננו שלמים בהרגשתנו, כי העמדנו את עצמנו במקום הנחוץ. כי בכל מאמצנו הגופניים והנפשיים, אנו מכינים את עצמנו לעמוד בכל תפקיד. להגן ולבנות, לעלות ולכבוש. הננו קוראים לכם, הצטרפו אלינו. אל תדחו יותר את גיוסכם והפסיקו את הלימודים מיד. אל נסתפק בעזרה למשק לחודשים אחדים בלבד, לפי ההסדר המיוחד לנוער הלומד. נתבע את גיוסנו המלא לשירותי הביטחון. ניכר מדברי החניכים, כי בדומה לכלל חברי וחברות הפלמ"ח, הם חשו את השליחות והמחויבות להגן על העם, ולשים עצמם במקום בו הם נדרשים להיות, למען בנייתה של המדינה שבדרך. בשנה האחרונה, במהלך משבר הקורונה העמוק, שעדיין פוקד את העולם כולו ואת מדינת ישראל בתוכו, בחרנו להמשיך ברוח זו, ולהעמיד את עצמנו במקום הנחוץ. בפעילויות החינוכיות לילדי הצוותים הרפואיים, בסיוע לחקלאים, ובחיזוק החוסן החברתי של חניכינו בשכונות, בקהילות ובקיבוצים בהם אנו פועלים. בימים אלה אני מזמין את החניכים שלי, אשר בשנת השירות, שכבת יב, נערים ונערות בני 18-19, שאני מלווה כבר שנתיים, לקחת על עצמם את משימת ההגנה על המדינה ולהתגייס יחד אל הנחל. התגייסות זאת נעשית ממקום הומניסטי, אוהב אדם, ומבקש שלום לכל יושבי הארץ הזאת, יחד עם ההכרה בצורך ההגנה על המדינה. אני קורא להם לצאת אל משימה זו, כאשר בליבם ערכי התנועה והפלמ"ח, הרעות, ההגנה, הציונות וההומניזם. בל"ג בעומר הקרוב ייפגשו חניכים מהשכבה עם פלמ"חניקים לכבוד חגיגות ה-80 לפלמ"ח, במסגרת פרויקט של בית הפלמ"ח, אשר שותף בו גם מכון שיטים, המובל על ידי בוגרי התנועה. השותפות הערכית בין הפלמ"ח ורוחו לבין המחנות העולים חשובה מאוד לימינו וגם לעתיד. היא ממחישה את מחויבותנו לכונן את החברה הישראלית על יסודם של ערכים אלו גם היום, 80 שנה לאחר הקמת הפלמ"ח. אנו רואים את עצמנו כממשיכי דרכו. נמשיך לפעול לעיצוב דמותה המדינית, החברתית והחינוכית של המדינה,
הן בתוך זירת צהל והנחל, והן בפעילות החינוכית שלנו בכלל החברה. תודה. תשמע קולי רחוקי שלי, את תשמע קולי באשר אינך, קול קורא בעוז, קול בוכה בדמי, ומעל הזמן מצווה ברכה. את תשמע קולי רחוקי שלי, את תשמע קולי באשר אינך, קול קורא בעוז, קול בוכה בדמי, ומעל הזמן מצווה ברכה. ארץ זו רבה ודרכים ברא, נפגשות לדעה, נפרדות לה, מבקש אדם אך כושלות רגלה, לא יוכל למצוא את אשר עבר. אחרון ימיי כבר קרוב אולי, כבר קרוב היום שמילות פרידה, אחכה לך עד יכפו חיי, כחכות רחל, כחכות רחל, כחכות רחל לדודה. את תשמע קולי רחוקי שלי. לקריאת תזכור הפלמ"ח הקהל מתבקש לעמוד. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו אשר חרפו נפשם במאבק על המדינה בדרך, ואת חיילי צבא ההגנה לישראל אשר נפלו במלחמות ישראל. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויאבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכות הכבדות. יהיו גיבורי הדרור והניצחון הנאמנים והאמיצים חתומים בלב ישראל לדור דור. הקהל מתבקש לשבת. עודד, אנחנו איתך. טוב, אני עודד ברזילאי. למדתי בכדורי, הצטרפתי להכשרת מעוז, ומשם הייתי כבר בגדוד הראשון, בפלוגה ד', מחלקה א', בחטיבת יפתח. אני אספר בקצרה על בילו אילון וירחובסקי, שלמד איתי יחד בכדורי. בילו נולד ב-11.10.1930 ונפל ב-7.10.1948, 4 ימים לפני יום הולדתו ה-18.
אני הכרתי אותו שהוא הגיע לכדורי ביותו בן 16. גרנו בחדר אחד, נפגשנו ונקשרנו ונהיינו חברים קרובים. אנחנו החלטנו בכדורי, ביותנו תלמידים בבית ספר של המנדט הבריטי, להצטרף לפלמ"ח. הצלחנו בכוחות עצמנו למצוא את הפלמ"ח, להתגייס לפלמ"ח ולהתחיל באימונים בבית ספר בריטי במחתרת כשהנשק מתחת למזרונים. כשהיו הקרבות במשמר העמק נקראנו מתוך הלימודים לצאת לקרבות במשמר העמק, ומאז המשכנו את המלחמה לכל אורכה. בקרבות במשמר העמק, אחרי שהם נגמרו, אני מדלג כי הזמן קצר, ועלינו לגליל, ואז הגיע קרב מלכיה. מלכיה היה אחד הקרבות הקשים, בעיניי הנוראים, שמארבע פלוגות נשארו שתיים שנקראו עוד, א' וד', עוד מוצל מאש. כאשר אנחנו נסוגונו ממלכיה, דרך עמק הדש ועלינו לרמות נפתלי, אני הגעתי לשם וכבר ידעתי ששבעה מחברינו נהרגו ונשארו על הגבעה, וביניהם שניים מבני כיתתי. אני מסתכל מסביב ואני רואה שבילו איננו. ולא אמרו לי שבילו נהרג. ולפתע, מתוך העמק, מהגבעה, עולה בילו, שהוא חבוש פה בכתף, בפד חום, היו אז פדים חומים. אני לא יודע איך זה קרה, אני לא יודע להסביר מה היה. אבל באתי אליו, נתתי לו סטירת לחי וחיבקתי אותו. אני שוב מדלג הרבה. ירדנו לנגב. ובנגב, שוב פעם, אחד הקרבות הקשים בחרבת מחז. אנחנו ידענו שבחרבת מחז היו כבר שני ניסיונות כיבוש שנכשלו, חברינו במחלקות השונות, פרושו אחר כך גם יספר על זה, נסוגו עם הרבה אבדות. ואז הוחלט להמשיך הלאה ולכבוש שוב פעם את חרבת מחז, והעלו אותנו, את המחלקה שלנו. ואז אני מקלען ב-MG הצ'כי, שכבר לא עובד עם מחסניות, אלא עובד עם שרשראות. וצריך מספר שתיים. ואז חבר אחד שיועד לצאת אומר שהוא לא יוצא, יש לו שלשול. אני לא יודע אם הוא פחד או שבאמת היה לו. ואז קופץ בילו ואומר לי, עודד, אני יוצא איתך,
אני אומר לו, בילו, אתה לא יכול. אתה פצוע. אתה לא יכול לעשות כלום. אני אשב על ידך בחפירה ומלא את השרשרות. לא עזר לי שום דבר והוא יצא איתי. יצאנו לחריבת מחז, אדמת ראשים, אבנים, קשה לחפור, בידינו רק עת חפירה מתברגת כזאת קטנה, והקרב מתחיל, והמצרים מתקדמים, יורים פגזים, וחיל רגלים מתקדם לפניהם. ואני חצי גופי העליון מתוך החפירה, יורה. ובילו ממלא שרשרות. ואז הוא אומר לי, אני רוצה לראות מה הולך. מה קורה פה? ואז הוא מתרומם. ובאותו רגע נופל פגז משמאלו. בילו כל גופו סופג את כל הפגזים, הרסיסים הגדולים, ואליי מגיעים כבר רק הקטנים. נפצעתי ואני מתעורר, מנסה להרים את בילו ולא יכול, רץ מהתעלה החוצה וצועק, תצילו את בילו, בילו בחפירה. זמן קצר אחרי זה, בילו נפטר. מאז המקרה הזה, ולידי כל הזמן, ואני, חולפות השנים, עוברות 40 שנה, שאני לא יכול להגיע לחריבת מחז. ואז בהשפעת משפחה וקיבוץ רביבים, החליטו שצריכים לשבור את המחסום הזה, והגעתי לחריבת מחז, והפגישה הזו מאוד עזרה לי לצאת מתוך הבור שהייתי בו. ואז קיבלתי החלטה שצריך להנציח את בילו וחבריו ואת הקרב בחריבת מחז. ואז נודע לי שהולכים לבנות מחלף מול חריבת מחז ממש. התחלתי לטפל בפעולה הזו, ויהודה זיו, שכולכם מכירים אותו, היה בוועדת השמות, ואמרתי לו, בונים פה מחלף, תעזור לי שיקראו לו על שם האחז ולא על שם המושב הצמוד אחוזם. והצלחנו. וקראנו למחלף הזה מאחז, ושייקה ואני הסרנו את הלוט מעל השלט של חריבת מחז. ואחר כך פניתי למחלקה להנצחת החייל, והצלחתי שיקימו אנדרטה בחריבת מחז לזכר הקרב. הזמן שלי עבר, שירי אומרת, וניסיתי לתמצת כמה שאפשר, ולא סיפרתי על כדורי, ולא על כל הדברים שישנם של בילו, חלק קטן מהם, אתם יכולים לראות באתר, יש שם כמה מכתבים שלו, שמהם אנחנו גם לומדים עליו ועל אופיו ועל מחשבתו.
אין דרך לקפל חיים שלמים ב3-4 דקות. גם לא ב10. עודד, סליחה, אני מתנצלת. אורנה. בבקשה, חיים גורי. אני שב ומתפלל אלייך ועלייך. מבקש קצת שקט, שיקרא ויימשך וישמע. את כה זקוקה לו בחייך. את הנשלחת ממלחמה למלחמה. אני שב ומתפלל אלייך ועלייך, שתזכי סוף סוף לנחמה, אפילו לקצת שיעמום, לקצת דממה. מגיע לך, עדים לך השמיים, עדה האדמה, אך עוד ארצים שווים ומבשרים, ועוד חדשות קרבות ונדחקות מעברים, שנה ועוד שנה. מתי תנוחי קצת ארצי? ארצי, מולדתי השינה. בוא קצת שקט, בוא קצת שיעמום, מגיע לך. הכל כל כך צועק פה, לא גמור. מה שלומך? שואלים אותי ברחוב אנשים למיניהם. שלומי כשלום עמי, אני משיב להם, ואז פולטים עם הנחה קצרה, כשותפים לעצרה. יהיה טוב, אני מבטיח, כאיש סודו של המשיח, ועוד הרעש נמשך לו, וארצים יוצאים דחופים לבשר לך עוד בשורה, ועוד בשורה. גם אני מוטל שם בין העייפים בסוף השורה, כמו אז, בבקעת בית הכרם, לפני זמן רב. אז רצוי לזכור את שאסור לשכוח. חיוור היה ליל, במרחקים הפליחו האורות, ואת היית יפה כשתי עינייך, את הדמעות היו בן עצורות. ואת הלכת לכרם, ודמעתך נשרה כמו שרף, ואת זכרת את השעות בטרם יצאנו בה משעול הצר לקרב, ואת זכרת צחוקנו כמו נחל, ואת זכרת ריקוד ומפוחית, ואת זכרת את ערמת השחת ואת מגע ידו של היחיד. ואם נותרת והבדידות חובקת, ואת פוסעת בקרמים לאט, את תחכי על כן כל כך בשקט. נפרדנו וחייכנו במבט, בשקט נפרדנו וחייבנו.
אני רוצה קודם כל לתקן איזושהי שגיאה. בחוברת הזאת שלפניכם כתוב שהמספר על שוורץ ישראל, אין איזה כל קשר למציאות. כל מה שכתוב שם לא נכון. אז אני רק רוצה לומר שאני הולך לדבר על ניצול שואה שבא ארצה, הצטרף להכשרה מסוימת, אפשר לקרוא לזה הכשרה שהייתה במגדיל, ויחד איתה הצטרף אחר כך לפלמ"ח. אבל לפני שאני מתחיל את הסיפור, אני רוצה רק לומר שזה הייתה על הגדוד החמישי של הפלמ"ח. הגדוד הזה, הגדוד החמישי, נוסד רק בסוף דצמבר 1947, ובעצם האחרון שנוסר, חוץ מגדוד 10 שאחר כך הופיע, האחרון שנוצר, והוא מורכב היה מפסיפס של אנשים. לא היו בו, כמעט לא היו בו הכשרות רציניות, והאנשים שהצטרפו היו מכל הסוגים, מהמושבות, מתל אביב, משכונת התקווה, מפתח תקווה, מחיפה, מירושלים, כל מיני אנשים שהגיעו אליו ויצרו איתו את הגדוד הזה. ובמסגרת הגדוד הזה, היו גם כמה הכשרות. לא הרבה, היו סך הכל 4-5 הכשרות, והכשרה אחת הייתה של יוצאי רומניה. כולם היו יוצאי רומניה, והם הצטרפו כולם, וכשהתחילו המהומות אז, בהגנה על הכבישים, בעיקר על השיירות, אז הם הצטרפו, ואחר כך איכשהו התקבצו לתוך הגדוד החמישי. אז במהלך העבודה, אנחנו הגיעו גם למסקנה שצריך לא רק להגן על השיירות באופן פסיבי, אלא צריך גם לצאת ולנסות לכבוש או לפשוט על יישובים ערבים שיושבים לאורך הדרך מתל אביב לירושלים, וכך להתגבר על הבעיות שהיו, והיו בעיות רציניות מאוד בשיירות בעלייה לירושלים ובירידה ממנה. זה סיפור בפני עצמו. ובכן, יום אחד התחילו ב-12 לרביעי, 48, הוחלט ללכת ולכבוש או לפחות לפשוט על הכפר הערבי אל-קובאב. זה לא אומר לכם הרבה, כי הוא כבר לא קיים, אבל הוא נמצא על הדרך שבין רמלה ללטרון, בעמק הילון. אז החליטו, אז הוחלט לתכנן את הפעילות הזאת, את הכיבוש הזה, ואז אספו את מספר אנשים שהיו בערך, היו שתי כיתות, וביקשו מהאיש שאני הולך לספר עליו, ששמו לייב בלבולר, אברהם לייב שוורץ. הוא היה חלש גוף, אז הוחלט שאותו להשאיר במחנה, ואת האחרים ייצאו כולם לפשיטה הזאת, שאגב הצליחה, די הצליחה בעניין הזה. ואז, ותוך כדי תכנון, הופיע בלבולר, שאגב קראו לו בלבירר, אני לא יודע למה, אבל זה היה איזשהו כינוי, והוא בא ועם דמעות בעיניים. הוא אומר, זה לא יכול להיות שאני אשאר במחנה. תדעו לכם שאני לא נשאר במחנה. מספיק הייתי, אני ניצול שואה. המשפחה שלי כולה נהרגה, לא נשאר אף אחד. אני היחיד שנשארתי. ואני לא יכול להישאר אפילו שעה אחת לבד. אתה, הוא אומר,
אתם, הוא אומר, הפלמ"ח, זאת המשפחה שלי. אין לי היום אף אחד במשפחה ברומניה, לא נשאר אף אחד. אבל, הוא אומר, זה בכל זאת, אתם, אני איתכם, אתה בעצם, למפקד הוא אמר, אתה בעצם היום כמו אבא שלי. הפלמ"ח זה המשפחה שלי, אין לי משפחה אחרת. ואז, ואני לא נשאר, הוא אומר, אם אני לא נצטרף לפעולה הזאת, אני מתאבד. תארו לעצמכם שזה קשה לעמוד במקרה הזה. אני בעצם יחידי מהמשפחה שנשארתי, שהגדולה, והייתה לי משפחה גדולה ברומניה. אין לי יותר משפחה, גמרנו. אתם הפלמ"ח זה המשפחה שלי, ואני מצאתי את התחליף לכל מה שעבד לי. אני עושה מאמצים גדולים מאוד, הוא אומר, לא לשמור על המשפחה החדשה ולא לאבד אותה. בשום אופן. כמובן שכשהוא אמר את זה, אז מי שהיה המפקד, היו לו דמעות בעיניים. כי דבר כזה עוד לא קרה לו. וגם ללייב שוורץ, לאברהם לייב שוורץ, גם כן היו דמעות בעיניים. ואז הוא אמר, רגע, אם זה המצב, אני אחליט לקחת אותך. אני אקח אותך איתי לפעולה. ובאמת הוא הצטרף. הוא הצטרף אז לפעולה ויצא יחד עם כל המחלקה. והפשיטה הייתה מוצלחת, והכפר הזה בעצם, לא יודע אם נכבש, על כל פנים התושבים עזבו, וכל זה בתקופה של עוד לפני הקמת המדינה, עוד לפני, כאשר טיפלו רק בשיירות, הגדוד החמישי על כל פנים עסק בזה. הצליחו, חזרו כולם, והיחידי שלא חזר זה היה אברהם לייב שוורץ. טוב, זה היה בשביל כולנו, היה דבר קשה מאוד, אבל מה שאני רוצה עוד להוסיף זה שעד היום אני לא יודע איפה הוא נקבר. העבירו אותו מיד תוך כדי פעולה, כשהוא נהרג, העבירו אותו לצוות הרפואי, והוא עשו איתו מה שעשו, ואחר כך אנחנו המשכנו בפעולות הלאה לתוך, לתקופה היותר קשה שהייתה אחר כך, אחרי הקמת המדינה, לפני הקמת המדינה, ועד היום אני לא יודע איפה האיש הזה קבור. כך שלספר עליו זה קצר, זה לא סיפור ארוך, אבל זה סיפור שהוא תמון בזיכרון שלי בצורה חדה מאוד. דרך אגב, אני מציע שפה לשנות את מה שכתוב, כי זה לא נכון. לא כתוב שהוא יוצא שעה, לא כתוב שום דבר. ברשותכם נדלג על הקטע הבא בחוברת, ונפנה ישר אלייך, תמי. כן. כן, לא תוכל. אני צריכה להציג את עצמי, כמו לא צורך. רק להחזיק את המיקרופון. אני תמי, מגדוד 7 בחטיבת הנגב, הכשרת הצופים ו'. יותר קרוב. אני לא רגילה לדברים כאלה. אני תמי מגדוד 7 בחטיבת הנגב, בהכשרת הצופים ו'. אורי היה חברי בכל שנות הלימודים בבית הספר היסודי גאולה בחיפה. וכמו כן גרנו בשכנות והיינו הולכים לפעילויות בשבט הצופים. בסיום הלימודים בבית הספר היסודי,
נפרדו דרכינו. אורי המשיך בבית הספר המקצועי, ואני המשכתי את הלימודים בסמינר הקיבוצים ביגור. הכשרת הצופים צורפה לגדוד 7 בחטיבת הנגב, ובשלב הראשון התמקם הגדוד בוואדי ליד קיבוץ דורות, שקראנו לו משום מה, לא יודעת אם זה שמו עד היום, ואדי אוג'. יצא ב-18 באפריל 48, יצא פלוגה מהגדוד להתקפה על משלט חוליקת. אורי היה מקלען. יצא ולא חזר. עכשיו, מאחר וזה באמת עברו כל כך הרבה שנים והכל, חיפשתי, יש לנו אלבום של הכשרת הצופים וב, וממנו הוצאתי את מה שכתוב היה על אורי, ואני מקריאה לכם את זה. תודה. אורי בן יעקב ורבקה, אגב, רק להזכיר לכם שמישהו פה דיבר לפניי על הקבוצה הזאת שיצאה באמצע השמיניות, זה גם אנחנו היינו. היו שם רבים משנות הנוער. אז אורי בן אברהם ורבקה נולד ביום י' ג' תמוז תרצ באפולה. למד בית הספר העממי גאולה, מיטו, וזכה בסטיפנדיה על שם מוסינזון, כשגמרנו את בית הספר גאולה, התפלגנו. אני הלכתי לסמינר, והוא הלך לבית הספר המקצועי, וקיבל שם סטיפנדיה. ומגיל 16, בתגובת המעבר, היה פעיל בהגנה, באחת הפעולות בחיפה, נאסר על ידי הבריטים, ובבית התעשייה, והוא עומד בפני בית דין צבאי. שוחרר כעבור כמה ימים, והוסיף לפעול באפולה. היה חבר בתנועת הצופים, הוא פעיל בגדנה, עשה בהכשרת הצופים בגנען ובקבוצת שילר. היות והיינו קבוצה גדולה, אז חילקו אותנו קבוצת שילר ולנען, אבל היינו אותה הכשרה, ויחד גם ירדנו לנגב. היה במחלקת הסיירים, אחר כך ביחידת מקלעים כבדים ומרגמות. מהיום שעזב את בית הוריו, לא חזר אף פעם לחופש. השתתף בקרבות רבים ובכל ההתקפות של גדוד, גדודו מן ההתקפה על איזדוד עד ההתקפה על חוליקת. באחת ההתקפות על הנסוגים, ביום י' בתמוז תשח, אוגוסט 48, כשחזר מקרב חוליקת, שהוא היה שם, בכל אופן הוא יצא ולא חזר, השתתף בקרבות רבים ובכל ההתקפות של גדודו מן ההתקפות על איזדוד עד ההתקפה על חוליקת. זהו. הוא הובא לתנוחת עולמים בחיפה, בכפר ורבורג. וזהו, אז זה הזיכרונות שלי מאורי, וזה מה שהבאתי לכם. תודה.
טעם לא הייתה לאמת, לא ידעה בצאתם לדרך. היה לילה עמוק ונושם, כתמיד בניסן. הירח וישבה בו עדת נערים לבלי שם, חשופי מרפקים והפרך. הם הקשיבו הקשב והחרש, או שילבו בשיחה דבר ויכוח. לפניהם מלא רגל של אש, מדורך הגנה ברורה. לא יותר אך בכתב האומה היקש, אותו לילה נחרד עלינו. פשוט כאפר הם נסו בלי הבט אחורה. לא תקע לפניהם השופר, לא לוטף קודקודם. בליל חורף ובשני שרבולים הקשורים לצוואר, רק הסוודר חיבקה מעורף. נעליים נוקשות ילקוטים, סעודה של זיתים ופריט עומר, וספלי אלומיניום כמותים, ורעות וקורבן לנומר. מה נוסיף ונמנה מדברים פירוטים? נוצרות אגדות זה החומר. השיר, הם עושים זאת יפה מאיתנו. בעצמם הם כותבים להם שיר, ואפילו ספרים כבר ניתנו. זהו טיב הפלמח, הוא איננו משיר, כל נחל שלו משלנו. אבל כך היו גד נא למור, נערים לבינה ידוע. בין חגיו הגדולים של התור, אין יפה מחגכם הצנוע. למולכם האומה על סיפו של הדרור, משתחווה ובוכה הבינוע. למולכם האומה על סיפו של הדרור, תחווה ובוכה אבינו. אני רוצה, שייקה דיבר על מלכיה, הזכיר במילה אחת את מלכיה, ואני רוצה להשלים את הסיפור שלו. מלכי היה קרב קשה מאוד, והיו רגעים מאוד קשים שם, בייחוד אותו רגע ששייקה נפצע. אצלנו בהכשרה יש חמישה חבר'ה שכל אחד אמר שהוא זה ששחב את שייקה. אולי יש עוד יותר מהכשרות אחרות. אבל כמה שהוא היה קשה, היה לשייקה קרב עוד יותר קשה שנה אחרי אותו קרב. כשהיה כנס במלכיה לזכר מלות שנה לקרב על מלכיה, וכשהגיע תורו של שייקה לדבר, התפרצה אישה אחת לתוך המסדר אל שייקה, וצעקה עליו, למה לקחתם אותו? הוא היה בן יחיד, למה לקחתם אותו? והבעל שלה רץ אחריה ואמר, רבקה,
הוא לא אשם, מה את רוצה ממנו, הוא לא אשם, אבל, אבל הבטיחו לנו שהוא לא יוצא לקרב, הבטיחו. אני מתאר לי ששייקה במסגרת המלחמות שהוא עבר אחר כך היו לו עוד רגעים אולי כאלה קשים, אבל זה רגע שאני ראיתי ואני לא שוכח אותו עד היום. אבל אני הולך לספר על שני חברים שלי מההכשרה שלנו. יש, כתבתי את זה. זה סיפור קצת עצוב. אז שירי, בסוף, אם תרצי להרים את המורל, תשאלי אותי, אז מה קרה בסוף ליוז'י השמן? אם יהיה צורך. היו לנו בהכשרת בית השיטה שני חברים מקריית חיים, שלמה בן ארי ויונתן לוינסון, המכונה טוטו. שניהם נשלחו לקורס מקים, וכשירדנו לנגב, הם כבר ירדו איתנו בתור מפקדי כיתות. כשהעלו אותנו על משלטים, קיבל שלמה עם כיתתו את תל מוליכה, וטוטו את משלט העץ הבודד, תל נג'ילה. ערב אחד הגיעה אלינו רינה הלל, שהייתה נהגת ג'יפ במטה הגדוד הראשון. היא הביאה דואר, ובהזדמנות זאת נפגשה גם עם טוטו, שהיה החבר שלה. כששמע שלמחרת אנחנו עוזבים את התל ויוצאים לכבוש את חרבת מחז, ביקשה להצטרף עם הג'יפ. הכיבוש עבר ללא נפגעים, והיא ביקשה להישאר גם בלילה. למחרת, כשהתחילו להפגיז אותנו במרגמות ותותחים, אמר לטוטו לחזור לפלוגת המטה, ושעה אחת אחרי שעזבה, פגע פגז בעמדה שלו, נהרג, ומוני הממם שהיה לידו נפצע אנושות. הקרבות על חרבת מחז נמשכו שבוע שלם, שבמהלכן עברה חרבה 5 פעמים מיד ליד, ובסוף נשארה בידינו. הניצחון על המצרים שכנע את בן גוריון שהפלמח בסדר, והוא נתן אישור להתחיל את מבצע יואב. למבצע הזה צירפו אלינו את הכיתה שהייתה בתל מוליכה, ואנו הפכנו למחלקה של שתי כיתות, כשהממם שלנו הוא שלמה בן ארי. לקראת מבצע יואב העבירו את הפלוגה שלנו לוואדי דורות, וממנו יצאנו כל לילה להתקפה. בלילה השלישי הייתה הפלוגה אמורה לצאת לכבוש את חוליקת. ביום שלפני ההתקפה הגיעו אלינו בנות ההכשרה לביקור בוואדי, ואריה סליבה, מזכיר הגרעין, כינס אותנו לאספה. באספה הוא סיפר לנו ששלמה ביקש שיתנו להכשרה שלנו להיות המחלקה הפורצת, כי הוא חייב לנקום על ההרג של טוטו. הדיון באספה לא היה נגד הבקשה הזאת, אבל היה נגד זה שיוזי השמן יצא לקרב איתנו. כי למה? כי בדיוק באותו יום הגיע ליוזי מכתב שהוריו עלו על אונייה מבולגריה, והם בדרך לארץ. ואם יוזי, שהוא בן יחיד, יהרג, יהיה ממש לא נעים. התחיל ויכוח כמו בכל אספה, רוב הבנות טענו שיש עוד כמה בנים יחידים בהכשרה, ואנו במלחמת קיום, ומה יהיה אם כל לוחם ימצא תירוץ? הבנים לעומתן היו דווקא בעד זה שיוזי לא יצא, לא כל כך בגלל מלחמת הקיום, אלא מתוך החשש שאם הוא ייפצע, כי הוא היה בריון בעל ממדים, ככה שמן גדול, אז יהיה כבד מאוד לסחוב איתו. ולמה להסתבך? בעוד אנחנו מתווכחים, הגיע אלינו שלמה בן ארי, וצפרירה, החברה שלו, שאלה מה דעתו, מה הוא אומר. שלמה אמר שההחלטה צריכה להיות של יוזי בלבד. זאת החלטה לא פשוטה, אבל אם זה היה קורה לו, הוא היה מחליט לצאת. מובן שאחרי הדברים האלה, יוזי החליט לצאת. בקרב הוא היה בכיתה שחדרה ראשונה את גדר התיל שהקיפה את משלט חוליקת. הקרב היה קשה, לכיתה הפורצת היו הרבה פצועים ושני הרוגים, ביניהם שלמה בן ארי, הממם.
שנקבר למחרת בבית הקברות של משמר הנגב לצידו של טוטו, חברו הטוב. כשבועיים לאחר אותו קרב, ולאחר שהדרך לנגב נפרצה, הגיע למטה הגדוד זוג הורים שקולים, וביקשו שיסבירו להם איך מגיעים לקבר של בנם טוטו. שייקה גביש הסמגד נתן פקודה, ומישהו קרא לרינה עם הג'יפ שתיקח אותם למשמר הנגב. ליד הקבר של טוטו הם ראו גם את הקבר של שלמה בן ארי, חברו, שגם אותו הם הכירו טוב מאוד מהקריה. אחרי כמה שנים כתבנו משמר את השיר אנחנו שנינו מאותו הכפר, אבל אני לא אחשב שהיא התכוונה לטוטו ושלמה. יש לנו בארץ כל כך הרבה שניים מאותו הכפר, והשיר יכול להתאים לכולם. זה מה שהיה לי להגיד. רגע, אז מה קרה ליוז'י הז'מן? יזמן? מה קרה? הוא נפצע. הוא באמת נפצע. מה שקרה... יוז'י. שהכיתה פרצה, חצי כיתה נפצעה, וחצי השני הוציא את הפצועים החוצה. עברנו את הגדר הראשונה, הם עברו, אני הייתי בחוץ בחיפוי, וכשעוברים על ידים הפצועים, אז אני שומע אותם אומרים, נשאר עוד פצוע אחד. אז יכול להיות שאם הייתי יודע שזה יוז'י, לא הייתי רץ כמו אידיוט לעבור את הגדר. אבל היה להם שכל לא להגיד מי זה, ואני עברתי דרך הפרצה, זה יצא שהם יוצאים החוצה ואני נכנס ביניהם, ואני רואה בגדר השנייה דמות עומדת שמה, ונהיה לי חושך בעיניים כשהבנתי מי זה, אבל כבר הייתי בפנים, ובאתי אליו ואמרתי, יוז'י, מה קרה, איפה נפצעת? אז הוא אומר, בעיניים, אני לא רואה כלום. אני אומר, אבל ברגליים אתה בסדר? אז הוא אומר, כן, אבל המכנסיים לא נותנות לי ללכת. הוא הסתבך שם בגדר התיל. אז אני שחררתי אותו, קראתי קצת, באכפת לי את המכנסיים, ואחר כך גררתי אותו חזרה. ואת משקפיים עד היום הפלמח לא החזיר לו. אבל ברוך השם הוא נסע, וההורים שלו הגיעו, והוא קיבל אותם יפה, וסיפר להם שבנס הוא הגיע, ושאלו אותו מי זה היה זה שהציל אותך שם. הוא לא ידע, כי הוא לא ראה כלום, בלי המשקפיים. וסתם אני רצתי לזה. אז זה מה שקרה ליוז'י הז'מן. חוזר הניגון שזנחת לשב, והדרך עודנה נפקחת לאורך, וענן בשמר ואילן בגשמר מצפים עוד לך עובר אורך, מצפים עוד לך עובר אורך.
והרוח תקום ובטיסת נדנדות יעברו הברקים מעליך וחיצה בילד תהיה נעדות שליטפת אותן והוספת לכם שידיך ריקות ועירך רחוקה ולא פעם, לא פעם סגעת הבית לחורשה ירוקה ואישה בצחוקה וצמרת קשומת אף הפיים וצמרת קשומת אף הפיים והרוח תקום ופתיסת נדנדות יעברו הברקים מעליך וכבשה והילד תהיינה עדות שליטפת אותן והוספת לכת עוד חוזר הניגון שזנחת לשווא והדרך עודנה נפקחת לאורך וענן בשמיו ואילן בגשמיו מצפים עוד לך עובר אורך מצפים עוד לך עובר מסביב יום עשה אך ראשנו לא ישך לפקודה תמיד אנחנו תמיד אנו אנו הפלמך ממטולה עד הנגב מן הים עד המדבר כל בחור וטוב לנשק כל בחור על המשמר נתיב לנשר בשמיים שביל ראשונים תמיד אנחנו לאור היום ובמחשך לפקודה תמיד אנחנו תמיד אנו אנו הפלמה אתה צודק לגמרי כל בח... נו, תעשיתי כל בחור וטוב לנשק בחור על המשמר
מפגש לציון יום הזיכרון בבית הפלמ"ח, תשפ"א. תודה רבה, סעו הביתה בזהירות, ובפעם הבאה ניפגש פה באירוע תרבות מן המניין, כמו שצריך. חג שמח!